שלום, היום אני אסביר לכם על מסור 261, על שיפור שניתן לעשות במסור 261, שיפור שמחזק את המסור ומייעל את העבודה שלו. המסור בסטנדרט מגיע עם שרשרת 325, 67 חוליות. השרשרת היא רגילה, הלאו הוא רולומטיק. זה להב רולומטיק עם גלגל שיניים. זה הסטנדרט, ככה מגיע המסור. ניתן לשפר את המסור. באופן כזה. זה גם 261, אותו מנוע, אותו מסור. ניתן להרכיב על המסור הזה להב רולומטיק ES. להב רולומטיק ES זה להב שהוא קשיח עד לכאן, מהחלק מהמסור עד לכאן, וכאן יש גלגל שיניים. להב מאוד מאוד מקצועי. מה שעשינו פה, החלפנו גם את סוג השרשרת. לקחנו להב רולומטיק ES 3 מיניות במקום 325, החלפנו את הגלגל השיניים במסור והרכבנו שרשרת 3 מיניות סופר, דבר שמשנה את החיתוך, משנה את העבודה, מקל על המסור, שיפור שמאוד מאוד יכול לעזור למסור לעבוד יותר בקלות ולתת תפוקה יותר טובה. ניתן לבקש את זה עם להב כזה, להב ES או להב רגיל. אם למישהו יש שם שאלות לגבי המסורים, לגבי הרכבת להבים, להבי ES, הלהבים האלה, הספציפיים האלה, אם למישהו יש שם שאלות, מוזמן להתקשר אלינו ונענה לו בשמחה. להתראות, ביי.